שרי ליטובסקי, אלמנה הפנסיונרית של עיריית גבעתיים, סבתא ואושיית רשת. חשוב לי להיות בעניינים, להיות מחוברת, מקושרת, מיומקקת. אני מדברת איתך על האינטרנט על בוריו, יש לי חשבון באינסטל, טוויטש, פייסלוק, פאק בדי. זה טינדר לקשישים? פרינט! אני גזעית, אני פלפלית, ואני לא עושה חשבון לאף אחד. לפני שבועיים עשיתי בנג'י בעירו מהגשר באלת. 8 צפיות אמנם, אבל רק שתבין את הטיפוס.